אנחנו נמצאים בתחילת תקופת החורף, התחלנו זה עתה לומר, ותן טל ומטר. אנחנו מצפים לגשמי ברכה, ובעזרת השם בקרוב אנחנו נזכה לראות את הגשמי ברכה. אחד הדברים שמשתדלים בכל בית בתקופת החורף, לבדוק שהאטימות בגג מתאימה, כדי שלא ייכנס שמים ושלא יגרמו לנו אגמת נפש בתקופת החורף. שזה נקרא בלשון העולם איתום גגות. זה הנושא שבחרנו לדבר היום, מה זה איתום גגות? מה זה קשור לחסידות איתום גגות? זה הרי לכאורה נושא שצריכים בשביל זה להביא איש בעל מלאכה, שיודע לאטום את הגגות, מה זה קשור איתנו בעבודת השם. נלמד היום שכל אחד מאיתנו זקוק לגג בעבודת השם, והגג הוא הדבר החשוב כדי לאטום שלא יהיה נזילות ממקומות בלתי רצויים. למדנו במשנה שיש הבדל בהלכה בין חצר מקורה לחצר שאינה מקורה. חצר מקורה עם גג נחשב כרשות היחיד. חצר שאינו מקורה רק עם דפנות, אז יש בזה הבדל בהלכה מדברי תורה ומדברי סופרים. מדאורייתא, כלומר מהתורה, חצר שאינו מקורה, גם אם הוא יותר ממידה של שעתיים, דינו כרשות היחיד, ובשבת מותר לטלטל בתוכו. חכמים גזרו שזה ייחשב ככרמלי, מכיוון שהחצר לא מקורה, כלומר אין גג על החצר, והשטח שבפנים החצר הוא שטח גדול, הוא נראה ודומה לרשות הרבים. ולכן דינו ככרמלית, ישנם דינים מיוחדים איך מתנהגים בכרמלית בשבת מבחינת הוצאה והכנסת כלים. חצר מקורה תמיד דינו כרשות היחיד. גם אם החצר המקורה, חצר הגדולה ביותר, יותר מסעתיים שזה שטח גדול, מכיוון שזה מקורה, דינו כרשות היחיד לעולם. אנחנו צריכים להבין מה המשמעות מבחינה רוחנית מחיצות של חצר, ומה המשמעות של קירות. מה התפקיד הרוחני של המחיצות, ומה התפקיד הרוחני של הגג. לפי פשוטם של דברים, במקום שיש מחיצות, בהימות שמורות. במקום שאין מחיצות, הבהימות יכולות לצאת. במקום שהוא מוקף מחיצות, אבל לא מקורה בגג, עופות יכולים לפרוח על גבי המחיצות. אבל אם החצר מקורה, גם עופות לא ייצאו ממקום שהוא מקורה. לכל אחד מאיתנו יש נפש אלוקית, שהיא הנשמה. לכל אחד מאיתנו יש נפש בעמית ונפש שכלית. ואנחנו צריכים לשמור על הנפש הבעמית, שלא תסתה למקומות זרים, ואנחנו צריכים לשמור על הנפש השכלית, שלא תתופף במקומות שאינם מתאימים. הצבת המחיצות, פירוש הדברים, שאדם צריך להגדיר את עצמו בשולחן ערוך. שולחן ערוך אומר, תעשה כך ואל תעשה כך, ישנה מחיצות ברורות, איך האדם צריך להתנהג. המחיצות הללו שומרות על הנפש הבעמית, לא לעשות משהו שזה נגד הרצון העליון. אבל, המחיצות הללו
לא שומרות על השכל והרגש. השכל והרגש יכולים עדיין להתופף באוויר וללכת למקומות שונים. כלומר, למדנו בספר התניא שההבדל בין בינוני לצדיק, שהבינוני שומר על הלבושים, שומר על המחשבה, דיבור והמעשה. אבל הבינוני לא מצליח לשמור על הרגשות ועל ההלך רוח כיוון המחשבתי שלו. הוא לא חושב דברים שליליים לעשותם בפועל ממש. הצדיק לעומתו שומר ומצליח לשמור גם על השכל, גם על המידות, כלומר השכל והמידות שלו שמורות לחלוטין. דבר ראשון, יהודי בעולם הזה צריך להציב לעצמו מחיצות. מה ההבדל בין אדם לבהמה? בהמה עושה מה שבא לה, מה שהיא רוצה, מה שהיא מרגישה באותו רגע. אין לה מחיצות. לולי זה שאדם הציב לה מחיצות, היא עושה מה שליבה חפץ. מה המעלה של אדם, שאדם חושב, מבין, מתבונן, ויודע מה צריך לעשות, ומה לא צריך לעשות. ברגעים שהאדם בוחן את עצמו ושואל את עצמו, האם לעשות, מה לעשות, איך לעשות, באותם רגעים הוא מתחיל להיחשב כאדם. כי ברגע שאדם שומר על המוח שליט על הלב, הוא מתחיל להתבונן, ראוי לעשות את הדברים? לא ראוי, הוא מציב מחיצה. אדם כזה מתחיל להיחשב כאדם. ברגע שאדם מנהל את חייו בלשון העולם בזרימה, מה שבא אני עושה, מה שמתחשק אני עושה, מה שכולם עושים גם אני עושה, במקרה הטוב הוא בהימה דקה, אבל הוא לא מתחיל להיות בן אדם. כי אדם נקרא אדם על שם אדמה לעליון, שהוא משתמש בעניין המוחים, שהוא לומד, חושב, מתבונן, ראוי לעשות, מה צריך לעשות, איך צריך לעשות. הוא יודע שאדם בעולם חייב להציב מחיצות. אין דבר כזה להסתובב, לנוע בלי מחיצות. בהמה הולכת עם מקום למקום. היא צריכה בעלים שיחזיקו אותה. זה המקום שלה, פה היא צריכה להיות. מה התפקיד שלה? לחרוש, לזרוע וכו' וכו'. האדם שלא יודע מה התפקיד שלו, ולא יודע להציב לעצמו מחיצות מתאימות, מה הוא צריך לעשות, מתי צריך לעשות, ובאיזה אופן לעשות את הדברים, אדם כזה, לצערנו, נמשל כבהמות נדמו. וחכמינו מדהים לנו בתלמוד, שלא לחינם, ישנם כמה דברים שאדם דומה לבהמה. הגמרא אומרת מסכת חגיגה, שלושה דברים האדם דומה לבעלי חיים, אוכלים ושותים, פרים ורבים וכולי. כלומר, ישנם דברים טבעיים מצד טבע האדם, שאדם באמת רוצה לעשות את זה בזרימה. יהודי, אין דבר כזה. גם אותם דברים שכל העולם עושה את הדברים, כי כולם עושים, ולמה לא לעשות את זה? יהודי שעושה את הדברים, הוא עושה את הדברים עם חשיבה. הוא עושה את הדברים בבדיקה. ואז הוא מעמיד מחיצות לשמור על עצמו איך לעשות את הדברים בצורה נכונה. עד כאן הסברת עניין המחיצות, מה הכוונה מחיצות מבחינה רוחנית. ובהקדים, שלכל אחד מאיתנו מלבד הנפש הבעמית, יש לכל אחד מאיתנו גם נפש שכלית. שהנפש השכלית היא בבחינת אוף. היא לא בהימה, היא אוף. מה ההבדל בין בהימה לאוף? חכמינו אומרים במסכת חולין, שההבדל בין בהימה לאוף קשור עם ההוויה של הבהימה. בהימה נקראה מן היבשה. לכן, להכשיר את הבהימה, צריכים לשחוט אותה בשני סימנים, כלומר, גם הקנה וגם הוושט. האוף נברא מן הרקה. הרקק זה לא אדמה יצוקה, זה אפר ומים. מכיוון שזה אפר ומים, ההכשר של העוף מספיק בסימן אחד. כלומר, העופות הם הרבה יותר עדינים מאשר הבהמות. ההתאבות שלהם היא עירוב של מים ואפר, בלשון חכמים רקק,
שאין כאן הבהמה שהתאבדה מהיבשה היא הרבה יותר מוצקת, ולכן להכשיר אותה צריכים שני סימנים, גם קנה וגם ושת. בעניין הרוחני, בעבודת האדם, הנפש הבאמית צריכים לשמור עליה היטב, כדי להכשיר אותה לאכילה, היא צריכה לעבור שחיטה, ועד שלא שוחטים את הקנה והוושת, אי אפשר להכשיר אותה כראוי. העוף יש לו עדינות. מה זה מרמז בעבודה הרוחנית בנפש האדם? יש בנפש הבאמית גסות. כלומר, רצון להתענג מכל תענוגי עולם הזה. ויש בנפש הבאמית גם חלק שהוא שכלי. הרי נפש הבאמית בנויה לא רק ממידות, אלא גם מסכת. והחלק השכלי של הנפש האלוקי נקרא מדרגות עליונות של קליפת נוגה. וזה ממוצע בעצם בנפש האלוקית לנפש הבאמית. זה הכוונה שאוף פורח באוויר מזמן לזמן. הנפש השכלית, למרות שזה שכל טבעי, ולמרות שזה שכל של קליפת נוגה, אבל מכיוון שזה שכל, הטבע של השכל להיות נמשך לדבר שלמעלה ממנו. שכל הולך לכיוון מעלה, הוא מחפש דברים רוחניים. הנפש האלוקית, התפקיד שלה, להתלבש בנפש השכלית, ולבאר לנפש השכלית, עניינים אלוקיים שלמעלה מן העולם, ולהסביר את זה לשכל, כדי שהשכל יוכל לתרגם את זה גם לנפש הבאמית, שהיא האדם עצמו. הנפש השכלית, שזה שכל אנושי, מסכימה לדברים שנאמרים על ידי השכל של הנפש האלוקית. נחזור עוד פעם. הנפש האלוקית מדברת בשפה אלוקית. הנפש השכלית מסכימה להבין דברים בצורה לוגית ונעימה. היא שואפת כלפי מעלה. הנפש הבאמית רוצה להבין שהדברים יהיו לה טובים ונעימים. נתן הקדוש ברוך הוא לאדם את נפש השכלית, כדי שהיא תבין את המסרים שלומדים בתורה ובחסידות, והנפש האלוקית מבארת את הדברים בשפה שלה לנפש השכלית, גם עניינים אלוקיים שלמעלה מן העולם, היא מבארת את זה לנפש השכלית, אבל הנפש השכלית עדיין נשארת שכל אנושי. כלומר, האוף שבתוכנו, מה מתופף? השכל. לא לחינם יש היום בשפה המדוברת, הוא אף על עצמו. כוונת הדברים, אדם בשכל מבין, חושב, מתבונן, והוא כבר מבין והוא חושב שהוא כבר מבין דברים בצורה מושלמת, או שיש לו איזה שכל אלוקי. שכל אנושי הוא שכל אנושי. אדם מבין דברים, הוא מסכים לדברים, אבל עדיין זה שכל אנושי. ושכל יכול לעוף למקומות שונים. העוף מבטא את השכל שבתוכים. הבהמה מבטא את החלק הגס והטבעי של הגוף והנפש הבאמית. ולשון החסידות, הנפש הבאמית זה גסות של קליפת נוגה, והנפש השכלית זה העוף שמעופף לכיוון מעלה, זה הדקות שבקליפת נוגה. ממה צריכים יותר להיזהר? בהבנה שטחית. צריכים יותר להיזהר ולהישמר על הנפש הבאמית, על הגסות של הנפש הבאמית. אבל האמת היא, שיותר קשה ויותר מורכב ויותר עמוק לפתור את הבעיות של העוף מאשר של הבהמה. משל פשוט להבין את הדברים. כשאנחנו רואים אדם שמלאכתו בשוק ומתעסק עם דברים פשוטים, חסרי ערך, זולים, ומדבר בשפת השוק וכו' וכו'. אדם כזה שאנחנו מדברים אותו על איזה עניין, אין לנו פה איזה חסימה אמיתית. יש חסימה שהאדם הזה פשוט לא מכיר את המושגים. הוא נמצא בעולם שכולו ריקנות.
עולם של תענוגים זולים, טיפשיים וחסרי ערך. אדם כזה פשוט, אין עם מי לדבר כי אדם כרגע נמצא בעולם נחות. אין לנו התנגדות אמיתית, כי דבר ריקני לא מנגד, פשוט ריקני. אבל אם עומד מולנו אדם מיושב, שכלי, מראה לנו שיש לו תואר של עורך דין, שופט, איש משכיל, פרופסור, דוקטור, תואר שני, והוא אדם עדין מאוד, עדין, נימוסי, בעל דרך ארץ וכו'. אבל הוא מתחיל להתווכח איתנו, ודווקא בעדינות ובנימוס, שואל שאלות, מטריס, מקשה, ומדבר מאוד בעדינות. אבל העדינות שלו זה באמת מעלים ומסתיר על העניין האמיתי. כי הצורה העדינה שהוא מציג את השאלות כביכול, זה בא ממקום של מחסום אמיתי יותר. זאת אומרת, החלק הבעמי שבתוכנו זה חלק ריק. פשוט הבהמה מעולם לא ראתה את השמיים, היא לא מכירה דברים שמימיים. אז אין פה התנגדות, יש פה אי ידע, יש פה חוסר ידע מוחלט משווע. אין פה מישהו שבאמת מנגד. אבל אדם שהוא כביכול מעופף, הוא עוף, הוא שכלי, הוא מסביר, הוא חוקר, והוא מבין, ויש לו מה לומר בכל תחום, יש לו ראיות והסברים, לפעמים ראיות והסברים אפילו מהמקראות ומדברי חכמינו. כלומר, אדם שהוא מוצק כביכול מבחינה רוחנית, מצד אחד הוא לא מביע התנגדות וריקנות כמו אותו אדם, אבל מצד שני הדקות שלו היא הרבה יותר בעייתית. לשמור עליו לא מספיק מחיצות, פה צריכים לשים גג, כי הוא כל הזמן מתעופף באוויר. אצלו יש נזילות כל הזמן, חודר מים מהחוכמה התחתונה. חודר אצלו המים התחתונים, החוכמת התאה שמתעתעת את האדם, ראית איש חכם, יש בעיניו, כלומר אדם מרגיש את עצמו, אני מבין ואני מלומד ואני פילוסוף, הוא חושב שהוא מנהל את העולם מהשכל שלו. אדם כזה הישות שלו הרבה יותר חזקה. אדם כזה לא יעזור מחיצות, אי אפשר לדבר איתו עם מחיצות. תעשה כך ואל תעשה כך, הוא בכלל לא, אתה אומר לי מה לעשות, אני אלמד אותך מה לעשות. אני האדם המלומד והמנומס והנעים. הוא באמת מלומד, מנומס ונעים. אבל החסימה שלו מגיע ממה שהוא אף כלפי מעלה. מזה שהוא מתנהג כאוף. ההתעופפות שלו כלפי מעלה הוא פורח. אני לא צריך את המחיצות, אני יודע איך להתנהג. אני המחיצות האלו נולדתי איתם, אני אלמד אותך איך לשים מחיצות, מה הגדרים והסייגים שצריכים לעשות בעולם. אדם כזה, העיצה היחידה, לשים גג. כי שכל אנושי חוקר, בודק, בוחן, שכל אנושי לא נרגע, תמיד מחפש דברים וכל הזמן מוצא תזות חדשות והבנה מחודשת ויש לו מה לומר, מכיוון שזה שכל. וכדי לפתור את הבעיה של הרע של השכל שלו, היצעה היחידה לשים גג. מה זה הגג? הגג זה להתבונן בעניינים אלוקיים מופלאים מהשכל. רק אם נראה לו דברי אלוקות מופלאים לחלוטין מהשכל. כלומר, נראה לו, נסביר לו איזה דברים רוחניים אלוקיים, גבוהים מאוד, שהוא יעמוד דום בפני אותו עולם גבוה, והוא יראה את ההפלאה של השכל האלוקי, שהוא לגמרי לא נמצא במקום הזה, זה דווקא ייתן לו את הדרך ארץ להבין שהאוף שהוא מתופף זה אוף נמוך ביותר. כי האוף שלו זה שכל אנושי, והאוף של דברי התורה, והאוף של תורת החסידות, והאוף של הסברת עניינים אלוקיים מופלאים בשכל, זה באמת גג מושלם. מגג כזה כולם מורידים את הראש ורוצים להיות תחת הגג, ולא מחפשים מהחוכמה התחתונה שנשמעת בשפה של השכל האנושי כאיזה חוכמה מדויקת, כאיזה חוכמה בטוחה, כדבר ודאי מוחלט. דווקא הדברים המופלאים, זו עיצה אחת. עיצה שנייה,
להראות לו דברים מופלאים אלוקיים, ניסים, דברים שלמעלה מדרך הטבע, דברים שהשכל האנושי לא יכול להשיג, לא יכול להבין. שחסידים נוהגים לספר מפעם לפעם סיפורי צדיקים, להראות איך הצדיק מושל בדרכי הטבע, להראות ניסים של הקדוש ברוך הוא בעולם, לראות דברים מופלאים בעולם, זה כדי להראות לאדם, כל מה שאתה מבין בשכל זה מוגבל, כל מה שאתה מתופף ואף על עצמך, זה הכל שכל אנושי, זה הכל מוגבל, זה לא יותר מאשר אוף. יש גג מעליך, שרואים גילוי אלוקות שהוא למעלה מהשכל, שהנפש השכלית מרגישה את ההפלאה של אלוקות למעלה מהשכל, פתאום רואה את הגג העליון, ואותם רגעים מבררים את הדקות של קליפת נוגה. ואז יש שמירה גם על האוף. אוף כזה צריך שחיטת לובביץ', רק שחיטת לובביץ'. כלומר, האדם צריך לדעת איפה הוא מכיר בדברים המופלאים, איפה הוא לומד ומבין שישנם דברים מופלאים לחלוטין, שלמעלה מתפיסתו, ודווקא אותם דברים שהוא מבין את ההפלאה שבהם, הוא לא מבין אותם. הוא מבין עד כמה הדברים מופלאים מההבנה שלו, עד כמה הדברים מופלאים מהעולם השכלי המוגבל שלו. דווקא במקום הזה, שאדם מרגיש את ההפלאה של הדברים, זה נותן לו את הגג. ולכן, חצר שאינו מקורה, דינו ככרמלית. זה עדיין לא רשות היחיד ליחידו של עולם. אם יש רק מחיצות, אבל בינתיים השכל משוטט בעולם, מחשבות שהולכות מכאן לכאן, אתה עדיין בעצם בכרמלית. עוד לא נכנסת לרשות היחיד, כי עדיין הנפש הבעמית יכולה להיכשל באיזה איסור. זה שאתה מגדר את החצר במחיצות, זה חשוב מאוד. לעשות מה שצריך לעשות, ולא לעשות מה שאתה רוצה לעשות. זה חשוב מאוד. אדם מצד עצמו, באימה רגילה, עושה מה שבא לה. חייבים להעמיד מחיצות, זה כן, זה לא. לדעת את המוטל עליי ולעשות בצורה ברורה, להעמיד מחיצות ברורות. אבל לשמור על הדקות שבנוגע, על האוף, כלומר לשמור על הכוחות הפנימיים שבתוכנו, לשמור על השכל והמידות, ואדם הרי יש לו ישות וגאווה, הוא בעל שכל. ראית איש חכם בעיניו, הוא בטוח שהוא החכם הגדול ביותר. כאן מחיצות לא יעזרו. מה שהוא מגדיר את עצמו במעשים שלו, בדיבורים, במחשבות, הוא מרגיש את עצמו מושלם. בחסידות כתוב, יכול להיות שאדם כזה יהיה בינוני של התניה, שלא עובר עבירות לגמרי. מבחינה מעשית הוא שמור. אבל אדם כזה, השכל והמידות שלו הם בגסות, חייבים להעמיד גד, שירגיש את ההפלאה של העניין האלוקי. נכון שהמעשה הוא העיקר, ולכן מן התורה, אם שמת מחיצות, המחיצות הגביעו אותך, ואתה נמצא ברשות היחיד, אתה מחובר עם יחידו של עולם. עצם הדבר שאתה שומר על השולחן ערוך, ואתה מקפיד קלה כבחמורה, וכל דבר אתה בודק מהם המחיצות ההלכתיות, מן התורה אתה נחשב כבר ברשות היחיד. אתה חי עם יחידו של עולם. אבל דברי סופרים רוצים להגביע את האדם. הם רוצים להעלות אותו. הם רוצים להגביע אותו למקום יותר נעלה. שהוא יהיה כלי לקדוש ברוך הוא, לא רק מצד הפן המעשי. שיהיה כלי להשגחה העליונה, גם מצד השכל וגם מצד המידות. כדי שהאדם יהיה רשות היחיד ליחידו של עולם, גם מצד השכל והמידות שלו, גם מצד הכוחות הפנימיים שלו, באים חכמים ואומרים, חייבים שיהיה גם גג, לא מספיק לשמור על הלבושים, זה טוב, זה חייב, זה החלק הראשון, פשוט לא להיות באימה, להיות באימה דקה, להיות באימה שמושמעת לאדון, להיות באימה שהיא תחת הרסן של מי שאמר והיה עולם, אבל צריכים הרי גם להיות בן אדם, לא מספיק להיות באימה מנומסת, ואיך שומרים על החלק האדם שבאדם, על השכל והמידות, פה צריכים את העניין של הגג. מה זה גג? הפלאה, להתבונן, ללמוד דברים אלוקיים מופלאים, וכמה שאתה לומד אותם ואתה מבין, אתה אחר כך עומד דום, ואומר וואו, זה מופלא ממני, יש פה דברים עמוקים מאוד, שאני רואה איזה עומק לפנים מעומק יש בדברים, וההפלאה הזאת של האלוקות,
מעמיד בדרך ארץ את הנפש השכלית. כשאנחנו נכנסים עכשיו לתקופת החורף, והשמש שוקעת מוקדם, ואנשים מסתופפים בבתיהם, זה הזמן למלות את הראש בדברים מופלאים אלוקיים, לקבוע עיתים לתורה ותורת החסידות, כפתגם הידוע ביום יום, לילה חורפי, זה שנה שלמה. שיהודי משקיע את עצמו דברים מופלאים, לומד עוד משהו ועוד משהו, בחברותה, ביחד, בשיעור תורה, הוא מעמיד גג. הוא מעמיד שלא יהיה נזילות. שלא יהיה נזילות. הנזילות הללו, הם מרטיבים את כל המציאות. זה מגיע לרטיבות מחוכמה תחתונה, מדברים שליליים, שמשפשים לאדם את המהות שלו. הוא מוצא את עצמו מצד אחד שמור חיצונית, אבל הראש והלב מתעתע במקום אחר. ודאי שהמעשה הוא העיקר. נדרש מאדם דבר ראשון לקיים את השולחן ערוך. סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים יראה ואת מצוותיו שמור. דבר ראשון קיום המעשה בפועל. אבל זמן של החורף זה זמן לאטום את הגגות. למלות את הראש בגג בקדושה. עשית מעקה לגגיך, שלא יהיה עניין של גג דקליפה, ראית איש חכם בעיניו, אני מבין ואני משכיל, ואני מנהל את הסדר העולמי, לפי ההבנה השכלית המופלאה שלי, לפי התוארים שיש לי בתעודות שקיבלתי, זה הכל מוגבל, זה הכל עדיין הישות של השכל, זה נקרא בירור המוחין, שאדם לא רק יברר את מעשיו, את דיבורו, לברר את המוחין, זה נקרא בלשון החסידות, לכבוש את קיני כניזי וקדמוני, לכבוש את עבר הירדן המזרחי, לכבוש את אותו חלק בארץ ישראל, שקשור עם ג' מוחין, חוכמה בינה דעת בקדושה, זה הזמן של החורף, להשקיע את עצמנו, בתורת החסידות, נמצאים בסמיכות ובקרבה, ביוטט כסלב, אנחנו כבר נמצאים בתוך 40 יום לראש השנה, לתורת החסידות. תורת החסידות נתנה לעולם אור, שפע, שיהודי יכול כל כולו להיות שקוע בדברים אלוקיים מופלאים. לשים גג, והגג הזה יהיה גג דקדושה. להיות בני אדם שמחוברים בשכל האנושי עם החבד שלמעלה, עם החוכמה העליינה. כמה שאנחנו נשקיע את עצמנו יותר בפנימיות התורה, ונעיר ונשפיע את האור בחוץ, הגג יהיה מקורה, הגג יהיה אטום לחלוטין, אנחנו ככה נוכל להשפיע ולהאיר בחוץ, נוכל לברר את העולם, לא רק את הגסות שלנו, אלא גם את הדקות שלנו, גם לברר את המקומות העדינים, שהם עדינים, אבל הם הרבה יותר מורכבים, כדי לברר ומזכח אותם, אבל יש לנו את הכוחות, שכל דקדושה, שכל של פנימיות התורה, נותן את הכוח לברר גם את הדברים הללו. אם כן, תחילת החורף זה זמן טוב, להשקיע את עצמנו בעבודה, לאטום את הגג בגג האמיתי, לימוד פנימיות התורה ולימוד הדברים המופלאים שבתורה, שעל ידם לא ייכנסו המים הזדונים, ועד רבה יפוצו מעיינותיך החוצה לטובה ולברכה. כמנהגנו נקרא מכתב מהרבה. המכתב נכתב לאבא שביקש מהרבה לבקש מבנו שלמד בישיבה לחזור לבית מוקדם יותר כדי לסייע בענייני מסחר. כותב הרבה, קיבלתי את מכתבו בו כותב אודות בנו משלטו שיחזור בנו הביתה משהו יותר מוקדם כדי לסייע לו במסחרו. הוא פונה אליי שאתן אני לא הוראה כזו. הנה, ראשית, קשה בכלל לתת הוראות לבחור מבוגר מבלי לשמוע מקודם את טענותיו המפורטות, ובפרט בזמננו זה. אתה כותב לי שאני אכתוב לו, אי אפשר לכתוב לבחור מבוגר בלי ששומעים את דעתו. שנית, וזה העיקר, מבלי לגעת חס ושלום בהשפעה של ההורים, לא ניתן הרי להשוות את הסביבה במקום שהתלמיד נמצא עם הסביבה שאתה רוצה להביא אותו לשם. אצל הנוער של היום, במבוכה הרוחנית, הכללית, השולטת בזמננו זה, הנה כל מידת יחס,
אשר מחזקת את הרוח ומשחררת מקונפליקטים וכיוצא בזה, ברת חשיבות הכי גדולה ומתמשכת. לפיכך צריכים להיות ההורים זהירים שלא להחליש מצב רצוי זה. לא רק על ידי הוצאתו מסביבתו הנוכחית, אלא אפילו לא על ידי הטלת ספק אצלו אם צריך להמשיך שם. לנוער יש הרבה קונפליקטים היום. יש הרבה רוחות שונות. אם ההורים יטילו ספקות, הם חס ושלום יחלישו את הנוער בחוזקה הרוחנית שלהם. ואם אפילו חישוב האמור אינו נראה לו כבר משקל, בהאמינו שבנו הוא כבר בחור מבוסס, הוא בוגר דיו וכו', הרי אי אפשר להיות בטוח מה נעשה בליבו של הזולת. ובפרט שהנוער של היום חשוף לרגעים קריטיים ובלתי רגילים כאלה בחיים היומיומיים. הנוער של היום חשוף לדברים קריטיים, שלא רגילים ולא קורים כל יום. בלקח בחשבון את הנזכר לעיל, נראה לי שבכל מקרה, עד לסיום שנת הלימודים שבארץ ישראל, כלומר סביבות סוף הקיץ, אין צריכים כלל להפריע לבנו שיחיה בלימודו, ובהחלטתו להמשיך בהשתלמותו הרוחנית. מאוחר יותר, קצת זמן לפני סיום שנת הלימודים, יברר אבא את מצב בנו אצל הנהלת הישיבה, וגם יתאר להם את המצב ואת מבוקשו, לכתוב לו שיבוא הביתה, כפי שכתב זאת לי, ורק אז יהיה מומלץ שיכתוב אודות זה ישירות לבנו. כלומר, הרבי אומר, תן לבן לסיים את שנת הלימודים בישיבה, זה ברכה ואל תטיל ספקות. לקראת סוף השנה תשאל את הנהלת הישיבה מה היא מציעה, ואז תכתוב ישירות לבן מה אמרה הנהלה. מסיים הרבי את המכתב. בטח יבין מדוע איני יכול לצערי למלא בקשתו. אבל אני מקווה שבקחתו בחשבון את הנכתב לעיל, גם הוא יצדד עמי, שלטובת בנו עדיף כך. ישמחני לשמוע ממנו בשורות טובות בכבוד ובברכה. עד כאן המכתב. כמדומני שהמכתב אומר הרבה. כשאנחנו רואים שהילדים שלנו והנוער מסתובבים באווירה טובה, חיובית, פנימית, רוחנית, עלינו לחזק, לבסס, להגביע ולעלות, ולא להטיל שום עניין של ספק, ובפרט שהכוונה היא לקחת אותו לעבודה או למסחר. המצב העכשווי, המכתב הוא מתף שין חבזיין, כלומר לפני יותר מ-50 שנה. והרבי כאן אומר, המצב העכשווי אצל הנוער, שהוא חשוף לרגעים קריטיים ובלתי רגילים. ישנם קונפליקטים לא פשוטים היום. זה לפני 50 שנה, מה נאמר היום? ודאי שהמצב עדיין בקיומו ואולי יותר מזה. לכן עלינו לבסס את המצב הרוחני שלנו, של המשפחה, של הנוער, לא להטיל ספקות בשום עניין רוחני, אדרבה. לחזק, לעודד, להגביע, כל עניין רוחני. שאנחנו נזכה לקיים את המצווה של ושיננתם לבניך, לחנך את הילדים באופן הרצוי, נזכה שנוכל להעמיד זרע ברך השם. ראו גידולים שגידלנו, ילדים, תלמידים, מאירים, שיעירו את העולם. יש לנו כוח לכל הנוער להעיר. הנוער לא מאמין בפשרות. הנוער יש לו כוח להעיר, לרומם ולהגביע. שאנחנו ניתן להם את הוודאות ואת השמחה ואת הביטחון, נזכה לראות את הילדים שלנו מהירים ומפיצים אור, נזכה לראות את התלמידים שלנו מהירים ומפיצים אור, נזכה לחורף בריא ושמח, לחודש של בשורות טובות, לשבוע של בשורות טובות. הללו את השם כל גויים, שפכו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו, באמת השם לעולם הללו כאן. שמעתי מהרבה, שיהודי אומר את המזמור הזה, אומר את זה לעצמו, אומר את זה בעלל, אומר את זה בתהילים, ועל ידי זה מנהל את העולם. כי האמירה של יהודי את המזמור התהילים, הגויים אתם, תעללו ותשפכו את השם כי גבר עלינו חסדו. העולם נברא בשביל עם ישראל. כל מה שקורה בכל העולם ובכל המדינות, הכל זה בשביל לטובת עם ישראל. כשיהודי מודה להשם ומשבר ואומר, כי גבר עלינו חסדו, הגויים והלאומים יעללו וישפכו את השם, על החסד והטובה והברכה שהשם נתן לנו, בזמן הקרוב שנראה את הגדולה האמיתית והשלימה, אמת השם לעולם על אלוקה. התאריך של המכתב
זה י"ז נדר א' תשכ"ז, המכתב התפרסם לראשונה אתמול בחוברת של ועד הנחות בלשון הקודש, שיצא אתמול, היום סליחה, התוועדות של שבת בראשית תשל"ד, אפשר לראות את המכתב ואת החוברת הזו באתר של ועד הנחות בלשון הקודש, השיחה שיצאה לקראת שבת ויירה, באינטרנט אפשר להיכנס ולראות את המכתב, זה מכתב ביידיש עם תרגום מילולי, מעניין, מרתק, מכתב מאוד מיוחד, ונוגע לכל אחד מאיתנו, ראשית כל הרב אומר, לא נותנים הוראות לבחור מבוגר, בלי לשמוע את טענותיו המפורטות. ההורים צריכים להשפיע ולדעת מה להשפיע, איך להשפיע באופן הנכון. נזכה בעזרת השם לראות, תעלו את השם כל גויים, שפכו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו, ואמס השם לאילום על אלוקה. חורף בריא שמח עם הרבה גשמי ברכה, וגגות אטומים במובן הרוחני, לכולנו, בטוב הנראה והנגלה.